<עוד> <עוד> שלום הרב <עוד> ראם. שלום, <עוד> שלום. <עוד> ושלום לכל המאזינים היקרים, וברוכים הבאים לפרק נוסף של ההסכת שלנו, הקשיבה. שמי נועם איזקס, <עוד> ואני, כמו שהרב ראם אומר, תלמיד שמחוץ לכתלים. אני מזכיר, כמו בשיעורים אחרים עם הרב ראם, כל פרק ייפתח בשאלה שנקבל מכם המאזינים, ומתוכה נמשיך לשוחח. את הפרטים, איך אפשר לפנות אלינו, תמצאו בתיאור הפרק. אנחנו מתחילים. היום קיבלנו שאלה של רועי מצגר, והוא שם לב שיש לו בבית ספר שכתב חיים ולדר. ובזמן שהפרשייה שלו התפוצצה, הם שכחו שהספר נמצא, ועכשיו הוא אה, פתאום ראה שהספר הזה נמצא אצלו בבית, והוא שואל איך עליו לנהוג? האם יש בעיה חינוכית או ערכית בהחזקה וקריאה של הספרים של חיים ולדר, או שאפשר לנתק בין הסיפור לבין הספר, אה, ולהמשיך ליהנות מה... ספרותא החינוכית. הגמרא בחגיגה אומרת, אם הרב דומה למלאך השם צבאו, תלמד תורה ממנו, ואם לא, אל תלמד תורה ממנו. מאידך, יש לנו את דברי הפתגם, שמיוחס לאפלטון, אם אני לא טועה, תשמע את האמת ממי שאמרה. אינני חושב שזאת שאלה בהלכה, זו שאלה בהנהגה. אני קודם כל עומד מאחורי הגמרא, אם הרב דומה למלאך השם צבאות תלמד תורה ממנו, ואם לא, אל תלמד תורה ממנו. ואני אומר לכל תלמיד בישיבה, אם אתה חש שהרב שלך הוא לא מלאך השם צבאות, תבוא אליי, אני אעביר אותך שיעור. וכוונתי, כפשוטו, רק מה זה מלאך? אף אחד לא יודע מה זה מלאך. אז יש תשובה אחת שהיא האמת, היא הפשט. מלאך זה שליח. שפתי כהן ישמרו דעת, תורה יבקשו מפיהו, כי מלאך אדוני צבאותו, כך אומר הנביא מלאכי. מלאך הוא שליח. אם הרב עושה את זה מתוך שליחות השם, תלמד תורה. ואם לא, אל תלמד תורה ממנו. אני חושב שבשלב קניין תורה, אדם צריך לבחור ללמוד מרב שהוא מלאך. אין אדם שלם. אבל יש לו רצון להתבטל מול שליחות אלוקית. אם הדבר הזה נכון לגבי רב, קל וחומר הוא נכון לגבי חינוך ילדים קטנים. יש השפעה סגולית של בעל השמועה. אנחנו אומרים שאדם צריך לראות את בעל השמועה עומד לנגד עיניו. כשאני לומד את דברי רבי עקיבא, כולי רועד מזה שרבי עקיבא אמר את זה. כשאני לומד... את הרמב"ן, אז אני יודע שאיש אלוהים עומד לפניי. וכשאני לומד את חידושי רב מאיר שמחה מדווינסק, אז אני יודע שאחד מגדולי האחרונים עומד לפניי. וכך הלאה, אם זה הגרא, אם זה רב חיים, אם זה הרב קוק, כל אחד מגדולי עולם. גם ילד, אינני חושב שצריך למדת אותו את כל הפרטים, אבל הוא צריך לראות את דמות דיוקנו של רבו עומד נגד עיניו. וילד שיש לו ציור של כוח מדמה, אשרי אדם שיש לו ציורים של אנשי אמת, של צדיקים, של מלאכים. לכן אני לא הייתי רוצה לספר סיפורים לילד שלי מאדם שיש בו פגעים מהותיים. תודה רבה, רב ראם, ותודה גם לרועי ששלח לנו את השאלה. אנחנו מזמינים שוב את כולם לשלוח לנו שאלות נוספות, ואנחנו נשבץ אותן בתוך הפרקים. אתם יכולים לשאול אותנו שאלות. על נושאים שכבר דיברנו עליהם, על נושאים אחרים לגמרי. אתם גם מוזמנים לשלוח לנו רעיונות לפרקים שהייתם רוצים שנעסוק בהם. תודה רבה. ובמעבר חד, הרב ראם, אנחנו חוזרים לדבר על הגיור. בשבוע שעבר עסקנו בעיקר בהגדרות, זה היה פרק מאוד מבואי, פרסנו לאט-לאט מהו גיור, מי הוא יהודי. דיברנו קצת על הסוגי, סוגים שונים של גיור, אם בכלל יש כאלה. והיום אני רוצה להתקדם איתך כבר קצת יותר לתוך ה... המחלוקת שמתקיימת היום, ונתחיל בעצם בשאלה, הרב ראם, האם אתה יכול לשקף את המחלוקת כמו שאתה רואה אותה? אני רוצה לומר משהו לפני... אוקיי. Okay. אני רוצה להגיד משהו מאוד מהותי בעניין המבוא. ואנחנו לא יכולים אה, לברוח מהדבר הזה, כי אני חושב שהדבר הזה הוא מהותי בצורה שלא תתואר. יש הבדל. גדול מאוד בין גוי שבא להתגייר. תורת ישראל אינה מיסיון ואין לנו שום רצון לריצה אחרי גיור אנשים. וגם בסוגיית גר קטן מופיע בראשונים למה לגייר בכלל. מה ילד קטן? מה, מה מניע את זה? זה בכלל לא פשוט. אנחנו לא מיסיון ואין שום מגמה לגייר. ולכן הרמב״ם בהלכות יסורי ביאה, מדבר על אותו גוי שבא להתגייר, שבהתחלה מזהירים אותו ואומרים לו, okay. זה דינגר, יש מציאות אחרת, והיא מציאות של תולדה טרגית של הגלות, okay. שיש שם נישואי תערובת, בייחוד בעלייה מרוסיה, שבעלייה מרוסיה אנחנו מדברים בתקופה שהשלטון הרוסי אסר עיסוק בכל, אסר עיסוק בכלל בתורה ומצוות, ולא היה לנו שום תורה ומצוות באותם מקומות, ומכיוון שלא היה לנו שום תורה ומצוות באותם מקומות, באופן טבעי נוצר שם התבוללות. יותר מזה, אנחנו יודעים שהייתה אחת הפרשיות שהיא עננה גדולה על הממסד הרבני, וזה מה שנקרא קנטוניסטים. הקנטוניסטים הם היו חטופים שלצערנו הרב זה היה בני האלמנות והמשפחות החלשות, והרבנים ידעו לברוח שהילדים שלהם לא יהיו מבין החטופים. שם בצבא הם היו 25 שנה. אחר כך, אחרי 25 שנה, שחררו אותם. מה הסיכוי שהם לא יתבוללו אחרי 25 שנים? האדמור מירוז'ין אמר שכאשר יבוא משיח, הוא יקבל את הבנים של הקנטוניסטים, גם הגויים, לפני שהוא יקבל אותנו. Oh. וצריך להבין שאותה עלייה מרוסיה, הרב אונטרמן, שהיה רב ראשי למדינת ישראל, בהרצאה בכנס תורה שבעל פה, מעיד על עצמו. שכאשר הוא היה בגולה, הוא כותב, בגולה נהגו כמה רבנים מובהקים לבלי לקבל גרים שבאים להתגייר בזמן שכוונתם לשם אישות. זה נקרא בלשון הגמרא ביבמות, נטען על הנוכרית, אדם שהתאהב בגויה. אוקיי. Okay. הגמרא אומרת שאסור לגייר. אף על פי שהגמרא אומרת שאסור לגייר, הרמב״ם כותב שעדיף שיאכל רוטב של איסור מהאיסור עצמו. ובפועל גדולי ישראל התירו. התירו לגייר את האישה. התירו לגייר את האישה, אף על פי שמדינא דה זה אסור. בכלל החשש של אותה נישואי תערובת. אז אנחנו בעצם רואים שיש כאן איזה ניסיון לעמוד מול המציאות, להבין שעולה מתוך הקושי, ואז להעדיף פתרון שהוא לא, לא מושלם. בכל הדורות לא היה משלם. דבר כזה. הרב אונטרמן מעיד על עצמו, שבחוץ לארץ היו רבנים שהיו מקפידים לא לגייר ניתן על הנוחית. למה? בגלל החשש שיה, כל אדם יגיד, אני אקח גויה ואחרי זה יגיירו אותה. והוא מעיד על עצמו, כל ימי רבנותי במדינת אנגליה, עמדתי בתוקף על כך שלא לקבל גרים לשום אישות. אולם, שם היו לנו נימוקים וטעמים נוספים שלא שייכים בשאלות שלפנינו. אחד, שם היה נחשול גדול של נישואי תערובת, שהיינו צריכים לעצור אותו. כך הוא כותב. ושניים, הגרים נשארים בסביבה של הגויים, בניגוד לארץ. ואת זה כותבים הרבה פוסקים. ואומר הרב אונטרמן, כעשרים שנה לפני שנפתחו השוערים של רוסיה, נתעוררו עכשיו שאלות גדולות יצאינו בהלכות גירות הנוגעות למעשה באופן דחוף בין העולים החדשים שבאים מחנות שונות. ישנם זוגות של נישואי תערובת שהגיעו מן הגולה על מנת להשתקע בארץ. ישנם ילדים שנולדו מנשים נוחיות וצרכים לקבלם לדת משה וישראל על ידי גירות כדין תורה. והדחיפות שבדבר היא פני החשש שכל אלו עלולים להתערב בין הציבור. כך אומר הרב הראשי למדינת ישראל, שאף על פי שהוא היה באנגליה, הוא החמיר מאוד לא לעשות את זה, פה יש לו אחריות. אני רואה באחריות הזאת עוד הרבה יותר מזה. למה אני רואה בזה הרבה יותר? כי זה חלק מדאגה של קיבוץ גלויות. הנביא ישעיהו אומר, ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים. מי זה העובדים? הנביא הושע אומר, אפרים בגויים הוא יתבולל. אפרים יש לו התבוללות. ויש אחריות על הרועים לדאוג לעובדים. ישנה נבואה מאוד מפחידה של הנביא יחזקאל, שהנביא יחזקאל מדבר על רועי ישראל שלא רואים את הצאן, לא דואגים לעובדת, את החלב תאכלו, דואגים לעצמם, לא, אה, אה, את הנחלות לא חיזקתם, את העובדת לא ביקשתם ובחזקה רדיתם. והנביא יחזקאל מתאר שהקדוש ברוך הוא ידיח את הרועים האלה. ידיח את הרועים שלא שותפים עם הקדוש ברוך הוא בדור של קיבוץ גלויות. הנביא ירמיהו, גם הוא מדבר על הרועים. אבל הוא מדבר שצריך להקים להם רועים חדשים. צריך להקים להם רועים חדשים. אני אקבץ את שאר ריצוני. ולא יראו עוד, ולא יחתו ולא יפקדו, נאום אדוני. כמו שפתחתי, ופשוט לא השלמתי, יש הבדל בין גר שבא להתגייר כאדם פרטי, לבין האחריות של רואה ישראל להשיב את העובדת. לכן, זה לא קשור להלכות גיור. זה קשור, האם לנו צריך להיות קטליזטור בשביל לדאוג לגיור. בית דין, הוא לא צריך לרדוף אחרי איגרים. אבל בית דין שרוצה להיות שותף עם הקדוש ברוך הוא בקיבוץ גלויות, בית דין שרוצה שהקדוש ברוך הוא לא ידיח אותו, הוא צריך להיות אקטיבי בדאגה להחזיר את עם ישראל לחיקו. זוהי אחריות שלנו. ולכן אם דיברתי על שני סוגי גירו, אין שני סוגי גיור. אבל יש גיור שבית דין פסיבי. ויש גיור של קיבוץ גלויות, שבית דין הוא צריך להיות אקטיבי. נקודה הזאת היא נקודה מאוד חשובה. וגם פה אזכיר את אחד מגדולי הרבנים הראשיים שהיו למדינת ישראל, וזה הרב עוזיאל. שהרב עוזיאל כותב את כל מה שאמרתי, והוא כותב כך: בדורנו זה אחריות וקשה מאוד נעילת דלת בפני גרים. לפי שהיא פותחת שערים רחבים ודוחפת אנשים ונשים מישראל להמיר דתם ולצאת מכלל ישראל או להיטמע בגויים. ויש בזה משום אזהרת חז"ל לעולם תשמאל דוחה וימין מקרבת. ואני אדלג על כל הדברים האלה, ואז הוא אומר, וירא אנוכי שאם נדחה אותם לגמרי על ידי שלא נקבל את הוריהם לגרות, ניתבע לדין. ויאמר עלינו את הנידחת לא השבתם, ואת העובדת לא ביקשתם, וגדולה היא תוכחה זאת, מאותה תוכחה של קבלת גרים. ועל כגון זה נאמר, הוי מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. מטעם זה הנני אומר, מוטב לנו שלא נסום מדברי רבותינו שמסרו הלכה זאת, לפי ראות עיני הדיינים. שכוונתם לשם שמיים. נקודה הזאת מאוד חשובה להבין, לא שני סוגי גיור, שני סוגים בתפקיד בית הדין, שני סוגים בתפקיד רועי ישראל, תפקיד בית הדין בפסיביות כאשר מישהו מגיע להתגייר, ותפקיד רועי ישראל כשותפים עם קודשא בריחו, עם אותו שופר גדול של קיבוץ גלויות. רב רמז, אני רק רוצה להבין ולוודא שהנקודה נכונה, והיא שבעצם שורש המחלוקת היום היא לא בשאלה כן גיורים מעול מצוות, לא גיורים מעול מצוות, אלא בזה כולם מסכימים, אלא עד כמה בית הדין אקטיבי או פסיבי. האם בית הדין רואה במלאכת הגיור מלאכה שהיא עניינה גאולת ישראל ושיבת ציון? או שהוא ממתין ומחכה עוד ועוד, כשמגיעים אליו גרים, אז הוא מקבל אותם לפי תנאים מסוימים. זה, אני חושב, שורש המחלוקת. לא שאין מחלוקת, לגבי גיור קטנים, יש שרואים את הדבר, בלי הניתוח המשולש שאני ניתחתי, כן, על השלוש יסודות שעל פיו אפשר, והרב רבינוביץ', זכר צדיק לברכה, והרב דיחובסקי חושב אותו דבר, וזה בנוי על רב משה פיינשטיין, אנחנו לא יחידים כפי שרוצים להציג את זה. כשאנחנו רואים את האחריות בשביל האחריות הגדולה שיש לנו, זה שורש המחלוקת. יש כאלה שוללים את גיור הקטנים, ומחייבים תנאים מאוד מאוד מוגדרים, וביטלו את הבית דין לגיור קטנים, ואנחנו חושבים שגיור הקטנים הוא אפיק, אבל הוא לא אפיק שאני מצייר בצורה פחות את מהות הגיור, כפי שפתחתי על פי תפיסת הרמב״ם, באותה איגרת מרתקת שהוא כותב לרבי עובדיה הגר. אני אשמח אם אנחנו נוכל להגיע לשאלה שמטרידה הרבה מאוד אנשים, וזה בעצם הדרך שבה מתנהלת המחלוקת אה, הציבורית, שאתה חושב שיש סוג ויכוח שנכון לפרסם וסוג ויכוח שלא נכון. אני, זה, זה לא עניין לפרסם, אני חושב שדיונים הלכתיים לא יכולים לעשות ברשות הרבים בפרטים, לא עיתונאים ינהלו דיונים הלכתיים. אני חושב שצריך מאוד מאוד להיזהר מ מ מ מ מדיונים הלכתיים שנעשים ברדידות. איך אתה רואה את המחלוקת היום? ואיזה עומק היית רוצה להוסיף אליה? תראה, קודם כל, אני חושב שיש צורך של אמון גדול בין הרבנים. אני אספר סיפור מאוד מאוד יפה. בטבריה, היה רב אחד מגדולי עולם. הרב אה, מוישה קלירס. אנחנו לומדים לא עכשיו מצוות התלויות בארץ. הוא כתב את אחד הספרים הלמדניים והיסודיים ביותר על מצוות התלויות בארץ. הוא היה למדן מופלג בכל קנה מידה. יחד איתו היה חכם בשי הרב וקנין. Mm -hmm. הרב וקנין הספרדי היה אחראי על העירוב. יום אחד הולך רב מוישה קלירס בשבת, ורואה בעירוב, הוא שואל, תגידו מה זה פה? הוא רואה איזה בעיה שהעירוב לא נבנה כמו שצריך. כן. אז שאלו אותו, מה, מה, מה הוא אומר? כלום, והוא ממשיך לטלטל. וואו. במשך השבוע, הוא פנה לרב וקנין ואומר לו, תקשיב, יש סוגיה בעירובין מסובכת, אתה מוכן לבוא ללמוד איתי את הסוגיה? אז הוא אמר לו, כן, הם יושבים ולומדים, פתאום הרב וקנין קופץ, וואי, העירוב שבניתי לא טוב. וואו. הוא אומר לו, כן, אני יודע, בגלל זה אני ביקשתי ללמוד איתך את זה. שואל אותו, ומה עשית? הוא אומר, המשכתי לטלטל. שואל אותו, איך המשכת לטלטל? העירוב לא בסדר. הוא אומר לו, תקשיב, העירוב בטבריה הוא לא מדאורייתא, כן, רשות הרבים, הוא רק מדרבנן. אבל כבוד התורה זה מדאורייתא. אם הייתי מפסיק לטלטל, הייתי פוגע בכבוד התורה שלך. וואו. ולכן המשכתי לטלטל. איזה סיפור. אני חושב שקודם כל, לא יכול להיות שכל בית דין, לא ייתן אמון בבית דין אחר. זה ראינו ממש בשבוע שעבר בסוגיות של הדף נכון, היומי. נכון, בסוגיות של הדף היומי. בית שמאי ברור שבבתי דין יש דיינים שונים. סביר להניח שישנם הרכבים שונים. יש כאלה שנותנים גט בסברת מאיס עליי, כדעת הרמב״ם. שמעתי מגדולי הדיינים שאמרו שלפעמים היו מצרפים בכוונה את הרב קפח להרכב על מנת שיפסקו על פי הרמב״ם. <laughs> האם מישהו העלה על דעתו לערער על הגט ולהגיד שזה גט מעושה? בית דין אחד לא יכול לערער על בית דין אחר, ואוי ואבוי לנו אם יהיה חוסר אמון של בית דין אחד על בית דין אחר. במדינת ישראל, כל בית דין יש לו סמכות, והוא משועבד ודאי וודאי לפסוק על פי התורה, חס וחלילה שמישהו יעבור מהשולחן ערוך, שח, תז וכל גדולי האחרונים. כן. אבל ברור שיש דיינים שונים, וכמו שהגמרא בחגיגה אומרת, הללו מטעמים והללו מטערים, שמא תאמר שתי תורות, אף אתה עשה אוזנך כאף הכסת, קונה לך לב מבין, לשמוע דברי המטעמים ודברי המטערים, דברי האוסרים ודברי המתירים. זה, זה יסוד התורה, וכמו שאמרת בדף יומי, יש ביחס לבית שמאי ובית הלל. מותר שיהיו מחלוקות, וצריך לחלוק, וצריכים להיות ישרים. כל הש"ס בנוי ממחלוקות, גדולי הראשונים בנויים ממחלוקות, וגם אצלנו יש מחלוקות, ואינני מסכים עם כל פסק של כל אחד אחר, ויש כאלה שלא מסכימים עם הפסקים שלי, זה דבר לגיטימי. הניסיון שכולם צריכים להישמע אך ורק לגישה אחת בהלכה, לא היה גם בזמן הסנהדרין. הרבנות הראשית חשובה לכולנו, אבל הרבנות הראשית היא לא יותר מסנהדרין. גם בזמן הסנהדרין היה את שמאי והיה את הלל, והיה גר שבא לפני בית שמאי ודחף אותו באמת הבניין שבידו, והוא בא לבית הלל והוא גייר אותו. ולא שמענו שאחד פסל את הגיור של מישהו אחר. והיום יש פסילה כזאת? הוויכוח הוא האם להשאיר את הכל רק בשליטה אחת. במדינת ישראל היה תקופה של הרבה שנים שרבני עיר גירו. לעניות דעתי התפיסה צריכה להיות שרבני עיר ורב ראשי כולם חלק ממנגנון התורה במדינת ישראל. וכל אחד צריך לדעת לכבד את השני. ולא יכול להיות שבמתווה שבג... הגיור רוצים לבזר שגם רבני עיר יוכלו להקים הרכבים ולגייר גרים. ואני חושב שעיקר הוויכוח הוא האם אנחנו צריכים לחשוש כל הזמן שמא יהיה רב עיר. אף רב עיר אינו רפורמי. ורבני עיר הם אנשים יראי השם, וגם סביר להניח שיש מחלוקות ביניהם, ומותר שיהיו מחלוקות, אבל צריך שיהיה אמון גדול בין הדיינים. רב משה פיינשטיין, לדוגמה, ביחס לגיור, לא כל כך שמח לגייר בצורות מסוימות, והיו רבנים אחרים בארצות הברית שכן גיירו, והוא לא פסל אותם. הרב רם, אנחנו לא נמצאים אבל במציאות של... שבתי דין שונים או הרכבים שונים סומכים אחד על השני. עם כל כמה שזה כואב, גם מכשרים של הרבנות, אנשים שיושבים ברבנות לא אוכלים. אני אומר כאן טיעונים שהם לא חדשים, אבל עד כמה אנחנו יכולים לסמוך על ה... אז הדבר הזה הוא דבר פגום. יסוד תורתנו הקדושה היא האמון והנאמנות. עד אחד נאמן בייסורים. אין שום בעיה שיהיו הרבה גופי כשרות. אבל לא יכול להיות שאחד לא ייתן אמון בשני. ההלכה קבעה שעד אחד נאמן בייסורים. והמציאות שאחד לא אוכל אצל השני, זאת איננה מעלה אלא חיסרון בהבנת התורה. תוספות ישנים שואל, מה יקרה אם לא יאכל אחד אצל השני? כי הרמב"ן מביא ירושלמי. למה עד אחד נאמן בייסורים? כי לא יכול להיות שאחד לא יוכל לאכול אצל השני. שואל את תוספות השני, מה יקרה אם, אם לא יאכל אחד אצל השני? מה התשובה? זאת אינה תורה. בדור הגאולה ייבטלו אנשי המנה. זה שאדם אחד איננו מאמין לשני, על זה נאמר בטלו אנשי המנה. אין שום סיבה שאדם לא יאכל אחד אצל השני. רב שלמה זמן לא ירבך, שהיה מגיע אלינו הביתה, ואימא שלו נתנה לו קוגל בקידוש, הוא אכל, הוא לא שאל שאלות. היה לו אמון באמא שלי. היום נוצר מצב של חוסר אמון. אני אספר סיפור כואב מאוד, שאח שלי התחתן. אז הרב אוירבך, זכר צדיק לברכה, והרב רוזנטל, זכר צדיק לברכה, שהיה רבה של שערי חסד, הגיעו לביתנו לקידוש. שניהם היו אלמנים בסוף ימיהם, mm -hmm. זקנים מזקני הדור, והגיעו איתם שני בחורי ישיבות. ואימי נתנה להם יין לקדש, והביא להם קוגל, והם ברכו ואכלו. ואימי, נתנה אה, גם לבחורים, בחורי ישיבות שליוו אותם, והם לא רצו. אחרי כמה חודשים פגשו את אחי החתן, שאלו אותו, אתה מכיר אותנו? אז הוא אמר לו, אנחנו היינו הבחורים שבאנו עם הרב ויירבך והרב רוזנטל אליך הביתה. יש לנו שאלה אליך, הרב ויירבך יודע מה אימא שלך מכניסה לסיר ביום שישי? אז הוא אמר להם, תקשיבו, אף פעם אחת הוא לא בא אלינו ביום שישי לבדוק את הסירים. אבל רב שלמה זלמן הכיר את אמא שלי והאמין בה, ולכן הוא אכל. ועד יש לי שאלה אליכם, שראיתם את שני גדולי הדור אוכלים, מדוע אתם לא אכלתם? שאלה טובה. הם אמרו לו, לא צריך להחמיר. זה לא חומרה, זה ביזוי תלמידי חכמים. זה לא כבוד התורה. זה לא כבוד התורה. אם אני הייתי עומד לפני רב שלמה זלמן אוירבך, הייתי כולי רועד. אם הוא היה אוכל, האם הייתי מעלה על דעתי לא לאכול? מה, אין כבוד התורה בעולם? הרב רם, אתה מביא אותנו לסוגיה שאנחנו צריכים להיכנס אליה, וזה באמת היחסים בין אה, רבנים בזמן מחלוקת, ובאמת מה המקום של התלמידים בזמן מחלוקת מהסוג הזה. יש אמירות שונות. אנחנו רואים, לצערנו, ובכאב גדול אני אומר, אנחנו רואים שיש ממש מלחמות קשות אה, בשם התורה. אני לא אוהב שהולכים למקום מסוים שאומרים, האלה טוענים בצורה הזויה והם מנותקים מהמציאות. יש טעם בדבריהם, ואנחנו, אני רוצה להאמין שה, שאנחנו לא העמקנו מספיק בשביל להבין מה הטעם שעומד במה שהם אומרים, במקום לזלזל בהם. אבל בכל אופן, תלמידים עכשיו יושבים בבתיהם, והם רואים את הרבנים שלהם מתנהלים בצורה מסוימת. מה הם אמורים לעשות? איך הם יכולים לשמש כדי צורכם בצורה נכונה כאן? האם הם אמורים... להיכנס בתוך המחלוקת, האם הם אמורים להסתכל מהצד? האם יש להם תפקיד לשקף לרבנים שלהם את מה שהם חווים? אדם צריך לברוח ממחלוקת כמו מאש. השלה הקדוש אומר, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, זוהי אש המחלוקת. שכינה לא שורה אלא במקום שלם. לא יכול להיות, זה לא מעלה, שאנשים לא יודעים לנהל מחלוקת מתוך כבוד ואמון הדדי. נכון שזה היה בכל הדורות. אני חושב שזה פגם גדול מאוד ביראת שמיים, שלא יודעים לנהל מחלוקת כמו שצריך. אני מנסה בכל מאודי לברוח ממחלוקת כמו מאש ולחיות בשלום. מצד שני, יש דברים שיש לי אחריות כלפי כלל ישראל, ואני יכול להעיד שלא היה פסק אחד בענייני ציבור שלא התייעצתי עם גדולי עולם מזקני הדור, אבל צריך לדעת שבהיעדר סנהדרין אין לאף אחד אוטוריטה לתורה להגיד תשמעו לי ולא למישהו אחר. ובדברים של ההלכה, מי שיש לו תורה ויש לו בית אב, והוא מתנהל על פי כללי ההלכה, זכותו לפסוק, ומן הראוי שיהיה תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. הרב, אבל עכשיו שהאש בוערת. להיכנס למחלוקת אנחנו לא רוצים. כמו שלא היינו רוצים להיכנס לשרפה. כשהאש בוערת, <שמע> צריך לברוח ממנה. <התלמיד, התלמיד, אבל צריך להיכנס עם עטף לאש, או שהוא צריך <התלמיד> להתרחק? התלמיד צריך להתרחק ולברוח ממחלוקת. עדיף, אם אני הייתי נמצא בבית מדרש שיש בו מחלוקת, לא הייתי לומד שם תורה יום אחד. הייתי הולך ועובד בכל מקצוע, כולל הבזוי ביותר, ולא הייתי לומד תורה במקום שיש בו מחלוקת. אבל עכשיו, כשיש מחלוקת בין בתי מדרש שונים, התלמידים נמצאים בקונפליקט נפשי מאוד גדול. <ש> התלמידים <ש> לא צריכים להתערב. תלמידים צריכים לברוח ממחלוקת, mm -hmm. תלמידים צריכים לדאוג לתורה, שישקעו בתורה, ישקעו בלימוד תורה. מידות מתוקנות זה הדבר הכי חשוב בעולם. בלי מידות מתוקנות, בלי ענווה, אין תורה, לא קיימת תורה, ולכן צריך לברוח ממחלוקת כמו מאש. כל חיי ברחתי ממחלוקת כמו מאש, וגם עכשיו אני נמנע מלהתנצח. את דעותיי אני כותב בצורה הלכתית, אני מתייעץ עם גדולי עולם, וזכותו של כל אחד לחלוק, אבל דרכנו היא תורה של בית אב, תורה שיש בה מסורת, תורה שיש בה התייעצות, והכל צריך לעשות מתוך ענווה. זה שתלמידים נכנסים למחלוקת, זה מוסיף תבן למדורה, זה מוסיף את אש המחלוקת, זה לא מוסיף יראת שמיים. שום יראת שמיים זה לא מוסיף. זה יגדל אנשים פגועים במידות. תודה רבה, רב רם. אנחנו נמצאים עכשיו ממש בתחילתו של חודש ניסן, והישיבה יוצאת לבין הזמנים. רציתי לשאול אותך אם יש לך איזושהי ברכה לקראת התקופה הקרובה לברך אותנו ואת המאזינים. נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע מתי נברא העולם. רבי אליעזר אומר בתשרי, רבי יהושע אומר בניסן. בתשרי זורעים. בניסן רואים את הפריחה שהיא תולדה של השפע האלוקי היורד מן השמיים. האדם איננו פועל. גאולת מצרים זה גאולה של הנהגת הייחוד, אני ולא מלאך, אני מל ולא מלאך, אני השם, אני ולא אחר. רבי יהושע במבט שטחי הוא שורש תורה שבעל פה. היורש את רבי אלעזר בן הרך, היועץ הגדול. ורבי אלעזר לא אמר דבר שלא שמע מפי רבותיו. ופה מתגלה שדווקא רבי אלעזר אומר, העולם נברא בנקודת הראשית שבו האדם פועל. ורבי יהושע אומר, כל גילוי של האדם הוא תלוי בקדוש ברוך הוא. אני מתפלל ומברך את כולנו שנזכה, שבכל עמלינו נזכה לראות את העולם הפורח, ונכיר שהכל יונק מהשפע האלוקי היורד מן השמיים. כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, כן יהיה דברי אשר יצא מפי, לא ישוב אליי רקם, כי אם עשה את אשר חפצתי, והצליח אשר שלחתי. שיהיה באמת חודש של גאולה, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן. תודה רבה. תודה רבה. האזנתם להקשיבה, ההסכת החדש מבית היוצר של ישיבת עתניאל. ניתן למצוא את הפרק הזה, כמו גם את שאר התכנים של הישיבה, בכל אפליקציות הפודקאסטים החביבות עליכם. נהניתם? ספרו על הפודקאסט לחברים שלכם, ספרו לנו. יש לכם שאלה שהייתם רוצים לשאול את הרב ראם? עצרו איתנו קשר דרך קבוצת הפייסבוק שלנו, או דרך קבוצת הוואטסאפ שלנו. קישור לשתיהם תוכלו למצוא ממש כאן בתיאור הפרק. אתם מוזמנים גם ישירות אליי. המספר שלי מופיע גם הוא בתיאור, תמצאו אותו שם. תודה לצוות מדיה עותניאל על ההקלטה והעריכה שמוליק סמואל, המפיק הראשי שלנו זה אלעד שדות. תודה לרב ראם ותודה לכם המאזינים שמצדיקים את הקיום שלנו. המשך יום נעים.